הקדוש ברוך הוא מקים אותך משולחן שהיית רגיל לשבת בו ולאכול בו, רק בשביל לשמור עליך מאלה שישבו איתך בו. אם הוציאו אתכם מהשולחן של המשפחה שלכם, אם גרמו לאיזה אח לא להגיע לשולחן, אם גרמו לאיזה גיסה להיפגע בכוונה שלא תגיע, אם גרמו לכם לא לשבת איתם, תזכרו את זה. הקדוש ברוך הוא מקים אותך משולחן שהיית רגיל לשבת בו ולאכול בו, רק בשביל לשמור עליך מאלה שישבו איתך בו. כי יש אנשים שהמטרה שלהם שהם נפגשים ביחד לאכול, זה לא כדי לאכול אוכל, זה לאכול אותך. ואם הקדוש ברוך הוא הקים אותך מהשולחן הזה, זה כדי שאף אחד לא יאכל אותך, ואתה תאכל מה שמגיע לך. היום זה כואב, אתה רוצה להגיע למשפחה לשבת איתם, אתה רוצה להיות עם כולם, אבל תאמין שיש שם אנשים שמחפשים לאכול אותך בחיים, ולכן הקדוש ברוך הוא מקים אותך משם. אל תחשבו שזה לרעה, גם זה לטובה. אם אתה לא מגיע ולא נמצא, הם הפסידו, לא אתה. למה תעצור? הקדוש ברוך הוא מכין לך שולחן חדש. תראה איזה אנשים טובים מה שמושיב לך, והם שווים את השולחן שממנו זרקו אותך. כי בחיים לא משנה מה אתה אוכל, משנה מי יושב לאכול איתך, והכי חשוב, שבשולחן שאתה אוכל, אף אחד לא מחפש לאכול אותך. אז אם השם מהשולחן הזה הקים אותך, זה רק כדי להציל אותך.